רק נפח מסוים של הקרקע, לא את כל הקרקע. מה? פר נפח מותר. עכשיו, תראו, הנפח המותר תלוי בסוג הקרקע. בדוגמה שלפניכם פה, יש לי שלוש טפטפות עם אותה ספיקה, אבל ממוקמות בקרקעות שונות, קלה, בינונית וכבדה. אותה כמות מים שיצאה תופס מרטיבה, או צורת ההרטבה, היא שונה. פה, פחות מים הולכים לשוליים, יותר מים הולכים לעומק, ופה פחות מים לעומק. ירדו לעומק ויותר הלכו לשוליים. למה? בגלל הנקבובים. למה? נקבובים. בקרקע הכבדה יש יותר נקבובים נימיים שאוחזים את המים ומונעים לנוע כלפי מטה, אבל מצד שני יש תנועה נימית גם לרוחב שמאפשרת התפשטות מים גדולה יותר לצדדים. ואז סוג הקרקע קובע את סלומידות. זה ברור, אבל צריכת המים. צריכת המים קובע את הקרקע עצימות. צריכת המים קובע. לא, זה יעיל יותר. מי אמר? אני. אמר. לא נכון. אמר, ולא נכון. פה זה מחלחל לתהום, וזהו. אז תתכנני את ההשקיה. פה תבחרי טפטפות עם ספיקה קטנה, יפה, ומרווח קטן, ופה תבחרי טפטפות עם ספיקה גדולה יותר, עם מרווח גבוה יותר, ואז הגידול פה יצליח יותר מאשר פה שם. למה? זה במטרה אוויר. זאת אומרת, בחירת סוג הטפטפת והמרווחים, מי שקובע זה סוג הקרקע. ברור שגם הגידול, אבל בגדול כאן סוג הקרקע. בקרקע קלה נבחר טפטפות עם ספיקה נמוכה. פה בכוונה הראיתי טפטפות עם אותה ספיקה כדי להראות את ההבדלים בהתפשטות המים. אז בקרקע קלה אני אבחר טפטפות עם ספיקה נמוכה קרוב. קרקע כבדה, נפצפות עם ספיקה גבוהה, מרווחים גדולים יותר. זאת אומרת, מי שקובע את בחירת הטפטפת זה סוג הקרקע. אבל עכשיו, דבר נוסף. בקנה להשקות לעתים קרובות, כבדה לעתים קרובות. אוקיי, זה אמרנו כבר, אמרנו את זה כל הזמן, שמי שקובע את המרווחים בין ההשקיות זה הקרקע. מי שקובע את פינת המים המצטברת, זה הצמח. אוקיי? אז פה בכבדה אני אשקה לעתים יותר מרווח יותר. בטפטוף אני לא יכול לרווח יותר מדי, כי נפח הקרקע המורטה הוא קטן. ואז אני צריך איך שלא יהיה, אם בהמטרה אני נניח אשקה, נניח שיש לי מטה, נניח שיש לי מטה ואני אשקה בהמטרה כל שבועיים, בטפטוף אני צריך להשקות את אותו מטה, ומנת המים המצטברת בגדול תהיה אותה מנת מים כל שלושה ארבע ימים, בשעה שבהמטרה הייתי משקה אחת לשבועיים. למה? בהמטרה השקיתי את כל נפח הקרקע, ובטפטוף אני משקה רק תאים של נקודות. אוקיי? אבל פה בחרתי בכוונה טפטפות שונות, את הפספות שבוע, כדי להראות את התפשטות המים השונה. עד כאן בסדר? עכשיו, בואו נראה בעצם מה שקורה. מה שקורה זה הדבר הבא. קלה כבדה, אני משקה, אז בהתחלה יש לי עוגר מים גדול, פה, והקרקע פה רבויה. גמרתי להשקות, המים ממשיכים לנוע. בכבדה הם ינועו גם
בדדים, בקלה הם ינו בעיקר למטה. ואז הנפח המוקדם יהיה לאחר אחרי שעתיים שלוש, יתחיל לנוע לכיוון כיוון שדה, עד ההשקיה הבאה. אוקיי? אז הנפח המוקדם בעצם מותנית בסוג, צורת הנפח המוקדם מותנית בסוג הקרקע, כאשר זה צורה יותר של גזר וזה צורה יותר של בצל. באדמות כבדות יש התפשטות יותר של מים לצדדים, באדמה קלה התפשטות היא בעיקר לעומק. עד כאן בסדר? אבל לא יכול להיות שאני אעשה טפטוף בלי הוספה של דשא. עכשיו תראו, בעיריות, בחלק גדול מהעיריות, אסור להוסיף דשא דרך מערכת ההשקיה. מכירים את זה? כן. אני לא יודע איך זה בבתי חולים. מותר להוסיף מים דרך מערכת ההשקיה? לא. לא. אוקיי. תראו איפה ליקחו מים. מה? תראו לי איפה ליקחו מים. אוקיי, בגדול העיריות, או כמו שאתלכם, זה שלא מישהו ישתה מזה. בדיוק. אתה מדבר כבר, אתה מדבר על מצב שבו אני משתמש בסוגי מים שונים, ואז יש צנרת כחולה, צנרת סגולה. עכשיו, הכחולה זה מי שתייה, הצנרת הכחולה זה מי שתייה. הכחולה זה מי שתייה, והצנרת הסגולה זה מים מושבים. קוראים לזה מים מושבים. מים מושבים, ככה זה נקרא. עכשיו, זה בגדול ההבדלה בין הצנרות. פעם הקולחין היה בצינורות אדומים, אבל אז היה בלבול בין זה לבין הכיבוי. ואז אמרו, רגע, הכיבוי יהיה צנרת אדומה, הקולחין יהיה סגול. מי שמכם שנוסע על כביש החוף לכיוון אשדוד ורואה את השפדן, רואה שם את כל המגופים הסגולים. הכוונה היא, זה מים מושבים, אוקיי? אבל נעזוב את זה, לא זו הכוונה. נניח שאני עובד בעיר ויש לי רק צנרת כחולה. אין לי מים מושבים, אין לי שום דבר. ישנה בעיה שאם אני אכניס דשא למערכת ההשקיה, ואז מה שאמרת, ילד יכול, עשוי, עלול, איך שאתם רוצים, לשתות את המים. אף אחד לא רוצה לקחת על זה אחריות. ולכן, חלק מראשי, לא כל עירייה, יש כמה שכן מתירים את זה, בגדול רוב העיריות אוסרות על שילוב דישון והשקיה. אוקיי? ואז אתה מדשן ידנית או עם, לא משנה, מפזר דשן, לחוד עוסק בהשקיה. עזרת דשן, לחוד עוסק בהשקיה. זו טכניקה אחת. אבל בגדול, ואם מישהו, עכשיו תראו, אלה מכן שעוסקים בחקלאות, או אלה מכן שעוסקים בגינון פרטי, הרבה מהבתים הפרטיים רוצים את כל התחכומים, את כל הטכנולוגיות. ואז מה שהם רוצים, הם רוצים שעם מחשב ייתן פקודה וידשן יחד עם המים. או שהוא טוב או שהוא לא טוב. אתה יודע, כמו כל דבר הוא יכול גם להתקלקל. וצריך להיזהר מהעל חוזר, כי אם יש לי תת לחץ, הוא יכול לשאוב את הדשן. אבל עכשיו, מה העיקרון של שילוב דישון בהשקיה? ושוב, איפה שאשור אסור לעשות את זה, אסור לעשות את זה. רוב העיריות לא מרשות להכניס דשן למשקיה.